מה אני צריכה לעשות? אז היה לי, טוב, מה שיהיה יהיה, כאילו, נמשיך. אז היום אני במקום אחר לגמרי. אני יותר קצת מבינה את הבלוקצ'יין הזה שיש לנו, איך מרוויחים, מה מקבלים, איך משתפים, איפה צריך להכניס רגל פה, רגל שם. למרות שידעתי, אבל זה לא היה שמה. היום אני כן שם, אוקיי, אתה מבין? תודה רבה על השיתוף, אורית. אני עכשיו שמתי הקלטה, אז קודם כל שלום לכל מי שרואה את ההקלטה הזאת, אם אנחנו נוציא אותה. השיחה הזאת היום היא שיחה די ספונטנית, והיא אמורה לכסות, שנייה אני רק אעלה את זה, היא אמורה לכסות כמה נקודות, מה שנספיק לגוע בהם ניגע בהם, אם לא נעשה עוד זום בקרוב מאוד בימים הקרובים. אבל הנקודות הן כך, אחד, איך לנצל את הפרומו לפני הסיום שלו בעוד 8 ימים. אז אנחנו לחוצים מאוד בזמן, יש לנו 8 ימים, אוקיי? אז הנושא הזה הוא מאוד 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 אקוטי וקריטי וחשוב. שתיים, איזה פעולות יומיות אני צריך לקחת ב8 ימים הקרובים כדי למקסם את הרווח, אוקיי? שלוש, מה להגיד לאנשים, ויותר חשוב, וזה במיוחד לך גם אורית ולי, מה לא להגיד. בעסק שלנו יותר חשוב לדעת מה לא להגיד מאשר מה להגיד, אוקיי? תזכרו את החלק הזה, הוא חלק שלקח לי הרבה שנים ללמוד אותו, כי אני, לא חסר לי אף פעם מה להגיד, יותר חשוב זה להיות מודע למה אני לא צריך להגיד. ואני אומר, לפחות היום כבר יותר טוב, אבל הרבה פעמים אני אומר דברים שלא צריך להגיד, הם מוקדמים מדי. אנשים כשהם רוצים דאטה, הם יבקשו אותו, הם יוציאו לכם את הנשמה, תן לי עוד. אבל אם אני נותן יותר מדי דאטה כשבני אדם לא צריכים, אני לא יודע אם לא הפצצתי אותם, אם לא הכיתי עליהם במילים, אם לא דחקתי אותם לעבר לקו ההחלטה האוריגינלי שלהם. אז תבינו שההתלהבות שלנו צריכה לצאת כאנרגיה, אש, אבל זה לא אומר מילים, זה לא חייב להיות התלהבות של לא, זה יכול להיות התלהבות של וואו, אני כל כך מתרגש ממה שאנחנו הולכים לעבור, עכשיו דבר איתי, וזה שאלות. חיים, מה קורה בחיים כרגע? מה דתתה? ואז פתאום חיים אומר לי, תשמע, אני דווקא במקום שיודע לייצר כסף, עובד קשה, אבל רוצה לדעת איך לשכפל, איך למנף את הזמן שלי. מבינים? הוא אומר לי, אם אני שואל את השאלות הנכונות, וזה אומר, הוא אומר לעצמו, אני שם כמראה את עצמי מול אדם כשאני ניגש אליו, אוקיי? אז כל המתודולוגיות האלה אני רוצה שניגע בהם, אבל בדרך הזאת, לא כמצגת, לא כהרצאה, אלא מדברים שייצאו דרך זה שאני שואל אתכם שאלות, אתם נפתחים, עונים ביושרה, ואנחנו מטפלים בהם. אני אשתף איתכם ומבטיח לכם, כל מה שאתם עוברים, אני עברתי, קרה לי כבר, ומזה למדתי, אז אני יכול את הדברים האלה לשתף. זה לא אומר שזה ימנע ממכם את הנפילות שלכם, אתם צריכים ליפול כדי ללמוד, אבל זה בהחלט יכול לקצר לכם את הדרך, ולתת לכם את יכולת הלימוד להיות יותר מהירה ממה שהייתה שלי. זה היופי של שיתוף, אוקיי? בין כולנו. נקודה הבאה, ההבדל בין לבנות רשת של לקוחות לרשת של שותפים, כמו שאורית מרציאנו בדיוק שיתפה איתנו, נעלמה לנו, אני לא יודע איפה היא הלכה, אבל היא הייתה מאוד פעילה לפני רגע, והיא שיתפה שבאמת יש לה רשת גדולה מאוד של לקוחות, היא מוכרת הרבה מאוד מוצר, היא רוצה שהאנשים האלה יהיו שותפים, היא רוצה שהם יבנו רשתות שיביאו כלכלה הביתה, היא רוצה, אבל היא לא לגמרי סגורה על ההבדל בין העולמות האלה, בין איך אני לוקח בן אדם שהוא רק לקוח, ומוצא את הצורך הפנימי שלו לייצר כלכלה. אז זה נכון שזה דרך נעימה אורית להגיד לבן אדם, בוא תראה איך אתה לא משלם על המוצר שאתה רוצה, אבל זה עדיין בסיס מוצר. ואני לא מתעסק, אצלי כשאני מתעסק עם מוצר זה מוצר, כשאני מתעסק עם הרמה כלכלית למשפחות, זה ללמד אותם עסק. וכשאני מלמד אנשים עסק, אין לי מוצר, יש לי מוצר אחד, המוצר הזה הוא גאוני וקוראים לו נקודות קנייה, שופינג קרדיט. המוצר הכי חשוב של שפע עולמי זה נקודות הקנייה, כי נקודות קנייה זה כמו גיפט ואוצ'ר, זה נותן לבן אדם יכולת לשמר את כספו, תמיד לוודא שיש כסף בצד לדברים חשובים כמו מוצרי בריאות, לא משנה מה קורה בחיים.
אוקיי? אז המוצר האמיתי של שפע עולמי זה נקודות קנייה. ולאחר מכן יש לנו חנות עם 1,000 דברים שבני אדם יכולים להחליט איפה הם רוצים להוציא את נקודות הקנייה שלהם. מצד שני, נקודות הקנייה זה דרך מדהימה לאנשים לייצר הכנסה אם הם שותפים, כי כל נקודת קנייה אנחנו כבר משלמים לנו, זה אוגר CV עוד לפני שהבן אדם קנה את המוצר שלו, ויכול להיות שהוא יקנה את המוצר רק בעוד שנתיים, יכול להיות שזה מישהו שחוסך ליום האירוסין ה-15 שנה של הוא ואשתו, והוא רוצה לקנות לה איזה טיימפיס מדהים ב$5,000, אבל כלכלית זה יותר מורכב, אז הוא שם $500 כל חודש בנקודות קנייה, וכשיש לו את הכסף הוא קונה את מה שהוא צריך. אוקיי? תבינו, זה המוצר כשאני רוצה לבנות עסק, רשת. עכשיו, המוצר הנלווה לנקודות קנייה, אוקיי? בצד העסקי, ברעיון של לגדל רשת משכפלת, הצד השני הוא כלכלי. כלכלי, לא מבוסס מוצר. המוצר הוא הדרך שאנחנו מצליחים לייצר ווליום ולשלם לכולם, אבל השאלה האמיתית זה האם אתה מחפש, האם את מחפשת לייצר עוד עסק נוסף בחייכם, עסק מן הבית. ונכון, חיים הגדיר את זה כי אתה צריך לעבוד קשה בהתחלה. אני לא מגדיר את זה כקשה, אני מגדיר את זה כצחוק. כי בשבילי 3 שעות ביום, 5 פעמים בשבוע, 15 שעות בשבוע, זה בדיחה בשביל לקבל $1,000 בשבוע חזרה. בדיחה, תראו לי מי משלם את זה. איזה עבודה משלמת לכם $4,000 על 15 כפול 4 זה 60 שעות? מי משלם לכם $4,000 ב-60 שעות בחודש? אלן טורו, יופי לראות אותך. אז תבינו שכשאני רוצה לבנות עם אנשים משהו, או לקחנות, להיות לקוחות שלי, או לבנות איתם עסק, הדבר החשוב ביותר שאתם רוצים לאמץ זה תאום ציפיות. להפסיק להיות אנשי מחירות, ולהתחיל להיות יועצים, כן? יועצים, יועץ סגנון חיים. זה מה שאנחנו. יועץ, איך אתה, לא רונן, לא החיים של רונן, איך אובו, על הנובו, איך אובו יכול לשפר את סגנון החיים שלו. על מה בנוי סגנון חיים? 4 עמודות, בריאות פיזית, בריאות מנטלית, בריאות כלכלית ובריאות רוחנית. זה סגנון חיים. אז איך אני מייעץ למישהו לשפר את סגנון החיים שלו, אם אני לא מכיר את המישהו? אם המישהו הזה לא אמר לי או אמרה לי, מה בכלל הסגנון חיים שלהם היום, האם הם רוצים שהוא יהיה יותר, ואז באיזה חלקים צריכים לשפר, בריאותי, פיזי, מנטלי, כלכלי או רוחני, או כולם. דברו עם הבני אדם, תהיו יועצים, לא אנשי מחירה של מוצר. ותאמינו לי שזה פי 10 יותר כיף, כי אתה יושב לכוס קפה, אתה עולה לזום, ואתה שואל שאלות ולומד בן אדם חדש. וחושב כיועץ סגנון חיים, זה התפקיד שלי עכשיו, אני יועץ סגנון חיים, תפקיד שלי לייעץ להם איך הם ישפרו את החיים שלהם. איך אני אעשה את זה בלי שהם מדברים? איך אני אעשה את זה בלי שמישהו יגיד לי, תשמע, אחותי חולה במשהו, תשמע, אני לא מבסוט בעבודה, את האמת, בבית קצת קשוח עכשיו, אני בשלב שהחיים שלי משעממים, אין לי purpose, אין לי תוחלת, אנשים לא יגידו לכם את הדברים האלה, אלא אם כן אתם פתוחים ושואלים את השאלות הנכונות. ואז אתם מבינים שלהשקיע שעתיים בבן אדם אחד, יכול להיות פי 80 יותר משתלם, מלהשקיע 5 דקות ב50 אנשים. כמו איזה שאלות? כל השאלות שאני אומר פה בהקלטה, ואת יכולה לעבור עליהן, אחרי זה על ההקלטה, בכלל כל ההקלטות שלי, מכיוון שאני מייצר תכנים בכמויות גבוהות, שווה לקחת את ההקלטות, 10 דקות כל יום, חלק מסוים, לרשום, לאגד את זה ולנוע קדימה. אל תסתמכו על זה שאתם עולים על השיחה.
זה רק אתם המראות שלי ואני שלכם כדי שנייצר את התוכן פה, ואז זה נהיה וידאו, ואת הוידאו הזה כדאי לשבור, וכדאי ללמוד, וכדאי ללמוד איך אתם עושים וידאוים כאלה בסגנון שלכם לאנשים שלכם. ואם אין לכם למי לעשות וידאו והדרכה כרגע, הדבר הראשון שאתם רוצים לעבוד עליו זה הצוות הראשון. השני אנשים, הימין והשמאל, שאיתי באותה רמת מנטליות, שאיתי בכל זום, שאיתי בכל דבר, ולהם אני ייצר תוכן. והשניים האלה יהיו 6, והשישה יהיו 12, וה12 יהיו 24, אוקיי? אבל זה הדרך. אם אתם רק עולים לזום, שומעים אותי, לומדים את כל הדברים האלה, ועכשיו עובר 10 ימים, אתם חזרה כאילו לא עשינו כלום. אוקיי? אז הדברים האלה מאוד חשוב לי שנטפטף אותם פנימית, כי אני רוצה לחזור תכף לחיים, ואז לכל אחד ממכם. אני רק אסיים לכם את הנקודות. שתוכלו, זה רשום לכם גם בזום, בוואטסאפ. אז ההבדל בין לבנות רשת של לקוחות לשותפים, דיברנו, איך אני מגיע לדובאי, שאלה שכל אחד ממכם צריך לשאול, אם אין לכם כרטיס לכנס. לא כרטיס טיסה, לא כלום, הכרטיס לכנס, שכבר כולל את המלון בתוכו. הכרטיס הזה, לכמה שיותר מאיתנו שיהיה את הכרטיס, אלה יהיו האנשים שיהיו האבולוציה הבאה של מדינת ישראל. כי אתם לא תחזרו אותם אנשים אחרי 5 הימים האלה, בשום צורה שהיא. אתם תחזרו משודרגים, אתם תחזרו עם יתרון אדיר של ביטחון עצמי, אתם תחזרו מזה שאתם יכולים פתאום לדבר עם כל אדם ולהגיד לו, אני מכיר את בעל החברה, אני מכיר את ה-SVP מסטר 2, אני מכיר את כולם, אני החברה. עכשיו בואו נדבר. אין לכם את העוצמה הזאת עד שלא הייתם שם, ואתם רוצים את העוצמה הזאת כדי להחזיר אותה חזרה איתכם, וכל מי שיהיה בדובאי, אני אומר לכם, העסק שלו יעלה פי 4 ומעלה ב-12 חודש הראשונים. פי 4. זה אומר שקודם כל כדאי שתבנו גם איזה משהו לפני דובאי, כי פי 4 מכלום זה כלום. אוקיי? אז חשוב שנבנה גם את החלק הזה. אז לדבר על דובאי או ביום או בזום הבא שנעשה בעוד יום-יומיים אם צריך, לא אכפת לי. עכשיו זה יש 8 ימים, צריך לנוע. אוקיי? איך אני מגיע להכנסה של $10,000 בחודש ב-12 חודשים הקרובים שלי? זה צריך להיות תוכנית עבודה של כל אחד מכם. $10,000 זה שלב אצלנו, $10,000 חודשי, לא פעם אחת. $10,000 כל חודש. זה ביזנס, זה הכנסה יציבה, וזה כל אחד שמרוויח עם הראש מורם ויגיד וואלה אני אחלה עסק, 15 שעות בשבוע ואני עושה $10,000 בחודש, יש על מה לדבר. בוא נהפוך את זה ל-20, ל-30, ל-50, אבל קודם כל 10. רונן, איך אני מגיע ל$10,000 כל חודש קבוע, מה אני צריך לעשות ביום יום, איך זה נראה אסטרטגית, איך אני בונה את זה, לא איך אני מדבר על זה, לא איך אני חולם על זה, לא אני נמצא במקומות ולא מאמין בכלל שאני יכול להיות שם ואני נהנה מהחברה, אני נהנה מהאנשים, אז יש לי לפחות פה משפחה, לא משם, מהמקומות של איך אני משנה את החיים שלי. איך אני ביום שאני בוחר למות בו, מסתכל אחורה ואומר, אני מבסוט, גאה, רגוע, מאושר, וכל כך מוכן ללכת למסע הבא שלי. כי זה מה שאני מאחל לכל אחד מכם. אוקיי? תפנימו את הדברים האלה, זה כל כך, כל כך, כל כך חשוב. אז איך להגיע $10,000 בחודש? אלו הנקודות שאני רוצה לעבור עליהן, 7 נקודות, אבל עכשיו אנחנו נחזור אליכם, ואנחנו נמשיך לשמוע כדי שיעלו עוד רעיונות. אז חיים, השאלה הייתה, איפה בשבוע האחרון אני נמצא מבחינת הרגשה, האם אני בירידת מומנטום, עליית מומנטום, אני יותר מבסוט משבוע שקודם, פחות מבסוט, ולמה? תרגיש חופשי. ואז אנחנו נעבור לרבית אחריך. כן, אז אני לקחתי סוג של ירידה מכוונת, למדתי קורס והיה לי שבוע של מבחן, של לימוד למבחן, סיימתי עם זה, אז אני חוזר עם הרבה מרץ, אבל כמו שאמרתי, שמתי לב שמשהו עוצר אותי
לעלות חזרה במומנטום, בגלל המנטל בלוק הזה של איך לחשוב על זה, איך להגיש את זה לחברים ואנשים שאני פוגש, ואתה שינית ועזרת לי מאוד כבר בזום הזה. מעולה. הנקודה שאנחנו יכולים לזהות לאיפה אני עליתי מדרגה, זה כשאני מפסיק לחשוב על העסק שלי כאיזה תחביב, או כאיזה פירמידה, או כאיזה מהשטויות שאנשים דוחפים לנו בראש, או מועמדים שאנחנו מדברים איתם. חבר'ה, העסק שלנו הוא איך שאני בוחר לראות אותו. אז אם אני מרגיש כמו בעל בית האופנה הפרטי מספר 1 בקנדה, ואני לא צריך רק להרגיש, יש לי חנות אונליין של 1,000 מוצרים, ואני רוצה כל אחד שיבוא עם האמזון והאי-ביי, שיראו לי כמה מוצרים יש להם בחנויות שלהם, אין להם 1,000, אין להם את היכולת ייצור שלי, אין להם כלום. אז כשאני הולך למישהו ומדבר איתו, אני מגיע כאילו אני טראמפ, אני לא מגיע כאילו אני איזה מקבץ נדבות, תעשה לי טובה, תיכנס איתי לפירמידה, לא. כי בשבילי זה לא פירמידה, יש לי 11 חודש הוכחות, שזה אחד העסקים הרווחיים ביותר שעשיתי בחיי, ביחס לכמות העבודה שאני עושה, כן? ביחס לכמות העבודה שאני עושה. למה אני מתכוון? מה יש לנו פה? מישהו קפץ, מעניין לראות אותך בפעולה, מישהו כותב לי. מי זה? אובו. זה אני רונן, זה אני. אתה מבלבל אותי פה בטקסטים. תודה חמוד. איפה הייתי? תחזיר אותי. ביחס 11 חודשים. ביחס לכמות העבודה שאני משקיע. אז מה זה אומר? תחשבו, פה, אם הייתי באמזון, או באי-ביי, יש לי הרבה חברים שיש להם חנויות באמזון, ועשו כספים טובים, כן, $20,000 בחודש, 5,000, 10,000, אבל מה? הם עובדים כמו חמורים, הם צריכים ללכת למצוא מוצר, הם צריכים להשקיע כסף במוצר הזה לפני שהם מכרו אותו, זאת אומרת שהם תמיד בסיכון של להיתקע עם מוצר, ואחרי שהם עשו את זה הם צריכים לאחסן את המוצר, או לשלם לאמזון או אי-ביי לאחסן את זה בשבילהם, ואחרי זה הם צריכים לטפל בכל עולם הדרופשיפ, אם הם לא משלמים גם על זה לאמזון, ורק עכשיו מתחיל העבודה שלי שאני עושה, שזה לקדם את המוצר שלהם, SEO, סושיאל מדיה, הלוואי שמישהו יבוא יקנה איזה משהו, ואחרי שהם השקיעו את כל הזמן הזה, את כל הסיכונים, את כל ההוצאה הכלכלית, כל הלקוחות שבאים, קונים פעם אחת והם לא רואים אותם יותר בחיים. אם הם רוצים את הלקוח הזה, הם צריכים ללכת לעשות כל העבודה הזאת מחדש. וזה לא יהיה אותו לקוח, זה יהיה איזה לקוח אחר מ8 ביליון אנשים. זאת אומרת שאצלי אין לי התעסקות מוצר, אין לי שילוח, אין לי אחריות. אני לא צריך אפילו לעשות את השירות לקוחות שלי מבחינה חוקית, מבחינת תרבות, אנחנו משלמים לנו 37%, לכו תטפלו בלקוחות שלכם, אבל אני לא מחויב. תבינו, העבודה היחידה שיש לי זה בהתחלה לספר סיפור ולהוביל בן אדם לאפשרות שינוי חיים, והדבר השני זה לתמוך באדם אחרי שהוא יצטרף. אחד הטעויות הכי גדולות של עולם השיווק הרשתי הישן, אתם יודעים מהו? שאנשים יתעסקו 99.9% בגיוס של אנשים, ואף אחד לא יתעסק במה לעשות עם האנשים אחרי שהם יתגייסו. אז מה שווה לך להביא בן אדם שלא מרוויח כלום כי לא עושה כלום כי הוא לא יודע כלום, זה שווה לך 0. לעומת זאת בן אדם שלקחת, עבדת איתו, לימדת אותו, הוא רואה הצלחה ומתחיל ללמד, הדבר הזה שווה לכם הכל. ולכן אני אומר, אם אני ניגש למישהו, האטיטיוד שלי זה מה שהם מקבלים. אם אתם ניגשים עם אטיטיוד של וואו, הם יחשבו שיש לי פירמידה וידעת וכאלה, ואתם חלשים, הם יאכלו אתכם. אוקיי? ולכן ה-tripod of belief, לכן האמונה בתעשייה, האמונה והידע בתעשייה, האמונה והידע בחברת במוצרים, והאמונה והידע בעצמי. איך אני רואה את עצמי? איך אני מגיע לבני אדם? האם אני מגיע אליהם כמו השכן שלהם מ-X39 או מ-WMR או מכל הדברים האלה? או האם אני מגיע אליהם כאיש עסקים רציני, שיודע לשאול את השאלות הנכונות ולא נופל איתם לשטויות, לא נופל איתם לנסות להסביר להם יותר מדי למה זה לא פירמידה. אם אני צריך להתעסק איתך בלמה זה לא פירמידה, אני צריך להתעסק איתך אחרי זה בכל שטות. אוקיי? אז
תתחילו לייצר attitude. אם יש לכם כמות גדולה של שמות, גדולה, אז אין לכם בעיה לייצר attitude. אבל אם יש לכם רק רשימה של 20 אנשים, שאתם פונים עליהם כבר שנתיים רצוף, לאותם 20, ברור שיהיה לכם attitude של הבן אדם שבא למכור איזה מוצר או משהו. אוקיי? אז תבינו, הכל מתחיל ונגמר בנו. מאוד מאוד חשוב החלק הזה. רבית, את רוצה לקחת ולספר איך את מרגישה לפי השאלות ששאלתי, אם את זוכרת אותן? כן, את האמת לא הייתי ברבע שעה הראשונות לצערי, אז לא שמעתי מישהי ששאלה משהו, חבל. ככה, רציתי ככה לשאול קודם כל שתי שאלות לגבי, אחד זה משהו יותר מידע לגבי השוברים. אם אני LAP שוברים ללקוחות באופן אוטומטי, הם מגיעים לי לתת ללקוחות שוברים, או שאני צריכה לצבור משהו, וזה לא כל כך הבנתי. את לייפסטייל אדוויי, את יועצת סגנון חיים פלוס? אני LAP. יפה, יועצת סגנון חיים פלוס. אוקיי. אוקיי, אז כן, יש לך גישה דרך המשרד האחורי שלך לקנות כמה ואוצ'רים שאת רוצה, בינואר, בסוף ינואר, אי אפשר יהיה יותר לקנות ואוצ'רים, זהו, זה הפעם האחרונה שזה יקרה, ואפשר להשתמש בוואוצ'רים עד לסוף מרץ. יש זמן להשתמש בהם. לא התכוונתי לזה. אז למה התכוונת? הבנתי שיש כאילו הטבות ללקוחות שמגיע לי למייל, שאני יכולה לתת נגיד גיפט, את מדברת על הגיפט ואוצ'ר. גיפט, כן. גיפט ואוצ'ר, לא הוואוצ'רים של הלאפ, גיפט ואוצ'ר. כן. גיפט ואוצ'ר זה, רפאל עשה על זה הדרכה, ממש, אני חושב שבוע שעבר, הוא אפילו נכנס איתכם לתוך המשרד האחורי, והוא הראה לכם... לא, השאלה היא כאילו באיזה תנאי, לא, כאילו, מה התנאים שאני יכולה לקבל את הגיפט הזה? יש תנאים לזה? כאילו, אני צריכה רק להיות, אם אני רק LAP, אז זה מספיק? שאני יכולה לקבל מהחברה לא גיפט, מקבלת. לתת ללקוחות? גיפט הוא משהו שאת קונה. את קונה כרטיס, איך אומרים גיפט קארד בעברית, רבותיי? לא גיפט קארד, לא גיפט קארד. אבל זה מה שאת מדברת עליו. כמו שגלית, לא, אז אולי, כמו שגלית אמרה בזום האחרון, היא אמרה שכאילו הלקוח קיבל נגיד $250 הנחה, לא יודעת מה הוא קיבל, הוא יכול לקנות ויש לו $250, כאילו שובר, הנחה, או איך תקרא לזה. אז כאילו... מה אני אעשה לך סדר? רונן, אפשר שנייה? בטח, בשמחה, אני אשמח. היא מתכוונת ברגע ש-LAP מצטרף כמשווק, אז הוא מקבל $250 לטובת לקוח. $100. $100. חמישה של $20 כל אחד. כן. אז אני הייתי אמורה לקבל $100, קיבלת. 5 של 20. קיבלת, לא היית דבר. איפה את מוצאת את זה? יש לך מחשב? כן. את יכולה לפתוח מחשב להצטרף לזום דרך המחשב? או שאת רוצה שאני אשתף מסך ויראה לך? מה שאת בוחרת, אנחנו פה בשביל לשרת אותך. תשתף מסך, הכי טוב נראה לי. שאני אשתף מסך? אוקיי. אם אתה יכול, כן, אין לי בעיה להיכנס גם. מה שנוח, אני לא אכפת לי. אני רק צריך למצוא כפתור שאומר לי share, יפה. share screen options, ואיפה אנחנו? אני גם אעשה שאתם גם תוכלו לשתף אם תרצו, אבל בינתיים אני אשתף את המסך שלי, בואו נלך, תגידו לי אם אתם רואים את המשרד האחורי שלי עכשיו. לא, עוד לא. טוב, תגידו לי מתי אתם רואים. רואים? כן. אוקיי, רק שנייה. אני רק אעיף פה את כל הוידאוים וכאלה. אוקיי. טוב, אז כדי להבין את הגיפט עצמו, קודם כל איך אני מוצא את הגיפט, אם לא קיבלתי אימיילים, כן? אז איך אני מוצא ושולח לעצמי את האימיילים האלה חזרה עם המספר של הגיפט, כי זה גיפט קארד, אני לא יודע איך, יש הבדל בין, איך אומרים גיפט קארד? גיפט קארד, כרטיס מתנה? נראה לי שובר מתנה. שובר מתנה קוראים לזה? אוקיי.
שובר מתנות, בסדר. אז רק שנייה, אנחנו רוצים ללכת, תשימי לב, מהמשרד האחורי שלנו, כן? את באה אוקיי. לשופינג, את באה לכאן אוקיי. לקניות, והולכת, אוקיי. את רואה גיפט קארד פורטל, את רואה את זה? אוקיי, זה כן, כן, ישר אני רואה. יביא אותנו לאתר שלנו, יש לנו 3 אתרים, אתר אחד זה האתר רק של גיפט ואוצ'ר, רק כדי שאנחנו אוקיי. יכולים לקנות גיפט ואוצ'רים, לשלוח אותם דיגיטלי, לשלוח אותם פיזי, אתם רואים איך האתר הזה נראה? שימי לב, זה שונה כן. מהאתר הקודם, נכון? אני נכנסתי עכשיו אליו, אז הוא נתן לי עוד פעם לכתוב יוזר ושם משתמש. רגע, אז שנייה. כן, היוזר שם משתמש תיכנסי, זה אותו יוזר ושם משתמש. חשוב שתדעו את אוקיי. הכתובת, אתם רואים giftcard.opulence.com. זה הכתובת של האתר, giftcard.opulence.com, אוקיי? כן, אני רואה. יפה. גיפט קארד, כן, נכון. ועכשיו, אחרי שנכנסת ועשית לוגין, תיכנסי אוקיי. פה, את רואה order history? רואה את העכבר שלי? order history? כן, תלחצי על זה, אוקיי. אוקיי? כמובן אני צריך לעשות לוגין גם כן, תלחצי על זה אני ותראי, רואה עכשיו את $20, כן. יפה, ואת תראי את כל, שימי לב, את כל ה-20, את רואה 5 של $20 כל אחד, ויש לך את האפשרות, את רואה, שנייה, אני צריך לקחת את זה ימינה, פה, את רואה, את יכולה לשלוח את זה חזרה לאימייל שלך. איפה? פה, את רואה resend מצד ימין, אוקיי. אז את יכולה אוקיי. לשלוח, במידה ולא קיבלת את האימייל עם הגיפט קארד, עם הקוד, את שולחת את זה חזרה לאימייל שלך. זה למטרת אוקיי. ביטחון, כי אם מישהו מקבל את הקוד הזה, זה כמו כסף, הם יכולים להשתמש בזה. מבינה? אוקיי. לכן לא שמים את זה פה כדי שכולם יוכלו לראות את הקוד, אבל הוא נותן לך בפרטי לכתוב resend, לעשות קליק, ואז הוא ישלח לך לאימייל שלך את הגיפט קארד הזה, ואת יכולה לתת אותו למישהו. הבנתי. עכשיו, אני מוגבלת, נגיד, לקוח אחד, אני יכולה לתת לו רק גיפט אחד, נגיד רק $20, אני לא יכולה לתת לו 40. את יכולה לתת לכל לקוח מה שאת רוצה, את יכולה לבנות כרטיסים של עצמך, להכניס גם $5,000 בפנים, זה פשוט גיפט קארד. זה עסק בפני עצמו. אבל $20, אני אומרת, קודם כל יש להם תוקף מסוים, או האם יש להם תוקף? לא שידוע לי, אבל זה שווה לך לשאול את החברה. אוקיי. לא ידוע וגם לי. הכוונה שלי, דוגמה, סתם דוגמה, יוסי קונה ממני, לא יודעת מה, 7 מדבקות, בא לי לתת לו $40 הנחה. אז אני יכולה להשתמש... רבית, את רצינית עכשיו שאמרת את מה שאמרת, יוסי קונה ממני 7 מדבקות, אני לא רפאל וגלית, יש לי רק חיים אחד, שפע עולמי. לא יודע על שום דבר אחר שקיים, ברגע שאת מדברת איתי על X39, לא בזומים שלי. אז את נותנת למישהו חיים, לא מדבקות. זה בדיוק הקטע עם כל הישראלים, אתם כל כך מבולבלים מכל הדברים האלה, אתם לא מפוקסי מטרה. סליחה. לא, אני עכשיו מפוקסת למעיין, אתה יכול לשאול את תמר אגב. יאללה, כל הכבוד. טוב, הראש צריך לעשות סוויץ', לוקח את הזמן. אם הם רוצים לקנות 7 בקבוקים, 7+1 של מעיין החיים, אני יכולה לתת לו הכוונה באותה קנייה, להשתמש בשני השוברים האלה, נגיד 2 שוברים באותה קנייה. המושג? לא, אי אפשר. אז רק אחד הדברים שאני כל כך אוהב אצלנו הישראלים, שהמוח היהודי, אנחנו תמיד אלופים בלמצוא את הקומבינות של הקומבינות, וזה משהו... לא קומבינות, ואם זאת... זה קומבינה של החיים, זה קומבינה של החיים, אני רוצה לקחת את המתנה שהחברה נתנה לי, ולתת את כולה ללקוח אחד, זה קומבינה, הרעיון שהחברה נותנת את 5 האלה כמתנה, זה כדי לעזור לכם, לעזור לכם למצוא את הלקוח הראשון, את הלקוח השני, הם רוצים שזה יביא לכם את 5 לקוחות הראשונים, והסיבה היא, תשמע, בוא תהיה לקוח שלי, ומעבר לזה אני גם אתן לך גיפט סרטיפיקט, קח את $20 הראשונים עליי. עכשיו, אני לא חייב להשתמש בגיפט סרטיפיקט, אני יכול ללכת למשרד האחורי שלי, אחרי שרשמתי אותם כלקוח, ולתת להם הנחות, איזה שאני רוצה, 5%, 10%, 20%, 15%, נכון? זה הכל יורד מהעסק שלי, אני צריך לחשוב כבעל עסק. $20 אבל לא יורד ממני.
זה מתנה שקיבלת כבר, אז הם כבר כן, ממולאים ב$20, אבל אם היית רוצה להוציא, לא היו נותנים לך אותם, ואת רוצה להוציא גיפט סרטיפיקט ללקוח, את צריכה ללכת לחנות, איפה שהיינו עכשיו, כן, למלות את כן, הכסף שאת רוצה, לבחור איזה צורה של הגיפט, כי את יכולה לקבל גיפט הבנתי. פיזי, את יכולה פיזית לתת למישהו מתחת לקריסמס קארד, לחנוכה, לשים להם את כן, כן, הכרטיס, הבנתי את זה. אוקיי? זה עכשיו עסק עוד ענק. שאלה, כל פעם, בעצם כל פעם, כי אני, מבחינת טכנית הרבה דברים לא ברורים לי. כל פעם שנגיד אם אני קונה עכשיו עוד ואוצ'ר של $1,300, סתם דוגמה, אני אקבל עוד פעם את $100 הזה ללקוחות? לא לי, ללקוחות. כמובן, כל לייפסטייל אדוויזר, כל יועץ סגנון חיים פלוס, מקבל את הבנתי. אותה חבילה. זה שאנחנו מקבלים את הוואוצ'ר, זה פשוט אומר שקניתי את החבילה ב-1,300 במקום ב-1,950, אבל זה אותה חבילה. זה אותו כן, נקודות, זה אותו CV, זה אותו רווח, זה אותו הכל. הדבר היחידי שאי אפשר להשתמש בוואוצ'רים, כמו כל פרומו אחר, אי אפשר להשתמש בו לבונוסים הרגילים שלנו. זאת אומרת שאם אתה הגעת ל-LD1 רק מוואוצ'רים, שהוואוצ'רים כבר אין בהם כסף, הורידו מהם $600, אז אין שם כלום לא נשאר לך, אז אתה לא יכול לקבל בונוס התחלה מהירה, כן, בתור LD1 שעשית את זה ב-30 יום, אם הכנסת את כולם על ואוצ'רים. כי הוואוצ'ר הבנתי. אין לו את הכסף, בתוך $600 הנוספים האלה, יש את החלוקה של ה-Fast Start בונוס, של התוכנית מכוניות, של ה-Variance בונוס, אז ברגע שהורידו את זה, ועוד משאירים לנו את הנקודות קנייה, משאירים לנו את הכל, אז זה מאוד מאוד מוגבל. אז תמיד תזכרו שכשמשתמשים בפרומו, זה לא קשור לבונוסים הרגילים של החברה, כי כבר אותם פשטו אותם מהעצם, לא נשאר בשר. אוקיי? אז תיקחו את זה אוקיי. שאם את משתמשת בוואוצ'רים, אם את קונה ואוצ'ר של 1,300, ורשמת את עצמך או מישהו אחר בתור יועץ סגנון חיים, הם יקבלו 1,610 נקודות קנייה, והם גם יקבלו $100 מתנה מחולק ל5 גיפט ואוצ'רים, כמו שראית עכשיו. אוקיי? אז עוד שאלה בקשר לזה עוד שאלה. זו שאלה כאילו, האמת אני יודעת שזה אישי יותר כאילו למה שעשיתי, אבל זה דווקא חשוב לי. אז אם אתה זוכר את הסיפור עם ג'ולי וזה, והיא קנתה כאילו זה, ואני בסוף קניתי ממנה את הוואוצ'ר, אז בעצם, ואני יכולה ב-LAP שרשמתי אותה לשנות שם את הפרטים, או שזה כבר רשום וזהו, כי אני יכולה לרשום את זה, דוגמה עליי, או לא עליי, על נגיד על בן משפחה או כן, משהו. זה בהחלט רבית. אז קודם כל, זו שאלה לקבוצת ה-My5 שלך. כן, תשתמשו אני יודעת, בקבוצות אני יודעת. ה-My5 יותר כדי לקבל את התשובות האלה, וזה כן, יפתור כן, אני לנו. יודעת, אבל אני יודעת. התשובה היא פשוטה מאוד. התשובה אומרת, יש חנות, את רוצה למכור את החנות הזאת למישהו אחר, את צריכה לבקש מהחברה לשלם $250 אדמין, והם עושים העברת בעלות מנקודה לנקודה. יש חנות שאת יכולה דברים לשנות בהם חלקים מסוימים, את יכולה לשנות אימייל, את יכולה לשנות שם משתמש, את יכולה לשנות שם, אוקיי, אז אפשר אימייל. אבל זה עדיין לא העברת בעלות ליגלית. אז אני לא אוקיי. יודע על שם מי נרשם בנקודה האוריגינלית, אבל זה הבעלות שלהם עד שהם אז לא אפשר מכרו את זה. לשנות אימייל, בסדר. כן, לא, ויש כי יש אנשים שלקחו את הנקודה וזרקו אותה אחרי זה, הם רק לקחו את זה בשביל הנקודות קנייה, רק בשביל לקנות את המעיין החיים שלהם, אז אין פה, אין אתגר, אבל ליגלית, אם את רוצה שהחנות תעבור משם אחד לשם אחר, זה תהליך שהחברה צריכה לאשר, 250 אדמין, ואז עושים העברת בעלות במידה והחברה אישרה. אוקיי? הבנתי. אוקיי, תודה. בכיף, עזרת אין לי שום מאוד. בעיה. את זה אני יכול לעשות בפרטי, תרגישו חופשי לדבר כן, איתי. כן, אני יודעת, זו שאלה באמת, תרימו זה טלפון, פשוט, בכיף. אני עם השוברים האלו עכשיו זה, עם ההנחה ללקוחות, זה משהו שלא ידעתי שזה קשור לשובר. אוקיי, לומדת כל יום. כרגע מאוד מאוד חשוב לי שאנחנו נדע מה לעשות ב8 ימים הקרובים, ולכן אני מאוד רוצה לפתוח, אני אפתח לכם זום כל יום, אם אתם רוצים סתם לעלות מולי לשאלות, לתשובות, אני ממש רוצה להיות פה בשבילכם, ולא פעם בשבוע כזה אחד. עדיין אני רוצה להתמקד ב8 ימים הקרובים.
אוקיי? אין בעיה, בשביל כן, כן, כולכם, זה חשוב. כי יש לנו כן, 8 כן, ימים. תמרה? נכון. רונן, אלוף אתה, באמת, איזה כיף לשמוע אותך ושאתה ככה כאן בשבילנו. זה, זה היא נותן ביטחון. בשבילנו, אנחנו אחד. כן. אני באמת רוצה להגיד שמעיין החיים זה התמקדות שלי עם רבית עכשיו, אפילו נפגשנו היום, עשינו פגישה בינינו, כדי לראות איך אנחנו מתקדמות. ויש לי דף בפייסבוק שהוא דף שהיה קשור בכלל למשהו שהוא כמטפלת, ניסויים, והפכתי אותו לרפואה אלטרנטיבית, רפואה משלימה, ומשם עכשיו בעצם אני רוצה להכיר לאנשים את המעיין החיים. ורציתי לדעת, כאילו, מבחינת פייסבוק, זה כל יום לפרסם, כאילו, איך היית אתה ממליץ, יכול האם בכלל יש לכבות לך, את המזגן, כי אושרית באה. את אני? רבית, תסגרי את אנחנו, המיקרופון, כן. רבית. אם אתה יכול ככה, אם יש לך נגיעה כאילו בפייסבוק ואתה יודע, מבין, יכול לתת כמה טיפים. כן, בהחלט יכול. פייסבוק זה אלגוריתם בפני עצמו, וצריך להבין איך הוא עובד. הדרך הטובה בפייסבוק, הטובה ביותר לייצר כמות viewers גדולה, היא דווקא על ידי פתיחת דפים. אז יש את הפייסבוק הרגיל, אני אשתף מסך שנייה. אתם רואים את המסך שלי? כן, שומעים עוד מישהי ברקע נראה לי. כן, זה בטח טורו. הנה, אוקיי, אז אתם רואים את המסך שלי, את רואה תמרה? כן. יש לנו פה מצד שמאל, נכון? מצד שמאל יש לנו pages, את רואה? אלה. כן, אז יש לי, נכון, יש לי יופי. דף כזה. אז נכון, חשוב שהוא מאוד מצורף, להבין אוקיי? את ההבדל בין הפייג' לבין הדף הרגיל שלנו בפייסבוק, אוקיי? כן, זאת זה אומרת... דף עסקי, נכון? י- אתה מתכוון. אז יש אנשים שקוראים לו דף עסקי, אני פשוט קורא לו כמו שהם קוראים לו pages, כי זה דף, זה פשוט לפתוח דף, רק הדף הזה, שלא כמו הפייסבוק הרגיל שלי שמדבר על הכל, על החיים שלי, על הילדים שלי, על העסקים שלי, על הטיולים שלי, על האוכל שלי, על הכל, דף אחד, שזה הראשי של פייסבוק, כשאתה פותח דף, כן, בפייג'ס, מה שהוא עושה הוא אמור להיות דף מאוד ממוקד מטרה. למה? כי הוא מחבר אנשים לפי רמת עניין לנושא, ולא כמו הדף הזה שאת רואה עכשיו, שמחבר אותם לאנשים שעושים לי follow, אנשים שעוקבים אחריי או חברים שלי. ואנחנו קוראים להם non-followers views, אנשים שהם לא החברים שלי שהתוכן שלי מגיע אליהם. אז אני למשל עומד לפתוח 2 דפים עכשיו, דף אחד, שכל הדף הזה יהיה מודעות עצמית ופיתוח עצמי, זה הכל. ושם כל יום שאני אוציא וידאו של פיתוח עצמי או מודעות עצמית, זה אוטומטית ילך לכל אדם בעולם שמעוניין בתחום בכלל של מודעות ופיתוח. אז עכשיו פתאום יפה. כמות ה-views שלי יעלו מאיזה 100-200 ל-600,000. אוקיי? ויש גם דרך לדעת איך לעשות את זה, כי בפייסבוק הם בודקים לפי 3 שניות הראשונות. אז אם הוידאו שלך סחב יותר אנשים מעבר ל3 שניות, זה מקפיץ לך את ה-views בערך פי 100, אוקיי? כי רוב האנשים לא עושים 3 שניות, ולכן צריך ללמד אתכם מה זה, מה שאנחנו קוראים לו WIFM, אוקיי? WIIFM. זה אומר what's in it for me. מה יש בדבר, בווידאו שאני הולך עכשיו לעשות ככה, למה שהוא יתקע אותי ליותר מ3 שניות, מה יש פה בשבילי? אז כשאת מייצרת תוכן, הדבר הראשון שאת רוצה ב3 שניות הראשונות שיאחוז אותם, זה במידה ויש שם משהו בשבילהם, what's in it for me. אז אם אני רוצה, קוראים לזה הוק, אם אני רוצה לשים הוק נכון על וידאו, אז נניח שזה מודעות עצמית ופיתוח עצמי, אני אבחר משהו שהוא די לכולם, בסגנון של הווידאו שלי יתחיל ככה, אהבה עצמית,
כבוד עצמי, הערכה עצמית וניקיון טוטלי, בלנס, אם זה משהו שאתה או את מחפשים, תנו לי את ה-45 שניות הבאות. ופה זה הוק. מה שעשיתי עכשיו זה השארתי אותך לעוד 45 שניות. למה? כי דיברתי בהתחלה, לא התקשקשתי, אלא עשיתי הוק, ואחרי זה ב-45 שניות אני אעשה את המסר. אוקיי? אני רונן, אני כך וכך, אני נתקלתי בשאלה הזאת עם עצמי הרבה מאוד פעמים, ואם אתם מעוניינים להגיע לחלק מהתשובות שאני הגעתי, תכתבו בבקשה בקומנט, מהו הערך העליון בשבילכם שאתם רוצים לטפס בו. בום. אז אני גם עושה call to action. עכשיו אני לא רק משאיר אותם 45 שניות, אלא גורם להם לכתוב משהו שנותן לי ליצור איתם פולו-אפ, או לחבר לינק ליוטיוב שלי או לאתר שלי, ששם אני כבר מעלה הדרכות של חצי שעה ושעה וכדומה. אוקיי? זה עונה לך קצת על הרעיון הכללי לכמה... כן, מדהים. לא קצת, אלא הרבה. יופי. הרבה. אז אלה דברים ששווים מיליונים בדיג'יטל מרקטינג. האמת, אנשים אוהבים לשמוע את הסיפור הפרטי האישי, זה אני הבנתי ואני הולכת ממש לעשות את זה. כן, הוק, פשוט וכמובן לעשות... WeFM והוק. WeFM והוק. What's in it for me. ברגע שאני זוכר את זה כשאני עושה וידאו, אני לא חושב על עצמי, אני חושב על הבן אדם, מה ישאיר אותו, מה אני יכול להגיד שהוא יישאר איתי יותר מ3 שניות. וזה שווה השקעה קצת, או עבודה מול AI, ChatGPT, גרוק, לא משנה עם מה אתם משתמשים, היי גרוק, מה נשמע, אני רוצה היום לעשות הוק חדש בנושא הזה, תן לי רעיונות. פק, לוקח את הרעיון, עושה את הוידאו, אוקיי? ויש לי עוד רעיון, אם ככה אנשים, אם אנחנו, כן, אלו שרוצים להפיץ, לעשות איזשהו סרטון, כן, למשל אני בסרטון דיברתי וסיפרתי על מעיין החיים, ואני יכולה להביא את זה לקבוצה ולהגיד, חבר'ה, בואו כל אחד כאילו, כמו שעשיתי, האמת עשיתי, והיו כמה שבאמת שיתפו פעולה וזה היה מדהים, עשו כמה תגובות על מעיין החיים, כל אחד כאילו את התגובה שלו, שהוא השתמש ומה זה עשה לו, וכמובן אנשים שהשתמשו, גם מהם ביקשתי, וזה פתאום עשה, כאילו אנשים, היו לי איזה 12 פניות, ואני בטוחה שזה בגלל התגובות האלו שאנשים רשמו מה זה עשה להם. אז אנשים מבינים שלא עובדים פה עליהם, שזה עובד על אנשים שבאו ועשו תגובה, אז אני חושבת שאנחנו בקבוצה יכולים לעזור אחד לשני. אני מסכים איתך תמר, אנחנו ברי מזל, כי באמת מעיין החיים זה דבר שהוא אי אפשר לקלוט אותו. אני הייתי בשיווק רשתי, קידמתי מוצרים 25 שנה לפני, אני עכשיו כבר 36 שנה אמר, כי אני 11 שנה פה, אבל תמיד כל המוצרים שלנו היו בסדר, היו נחמדים, הם היו יותר טובים ממה שאתה יכול לקנות בחנויות, כן? לא משנה אם זה היה הג'לים של הג'ל, שזה היה נוגדן חמצון יחסית טוב, או מונבי, הרבה חברות שעבדתי בהן. המוצרים היו בסדר, יותר טובים ממה שאפשר לקנות בשוק, בחנויות, קצת יותר יקרים, אבל בסדר. מעיין החיים זה לא מוצר בסדר. זה לפי דעתי התגלית החשובה ביותר מאז שמצאו פניצילין, ללא ספק בכלל, וזה הדבר היחידי שאני מכיר שיש לו 30 use cases, 30 דברים שונים שהוא עושה. אין אף מוצר בטבע שעושה את זה, לא קיים. אז אין בכלל ויכוח שיצא לנו פוקס אדיר. התפקיד שלי בתור דרדסבא פה, זה לקחת אתכם מהעבודה המטורפת והמדהימה שאתם עושים במחירת מוצרים, כי ישראל מוכרת מוצרים בכמויות אדירות, ולהפוך אתכם לבעלי עסקים, שבעוד 2-3 לא צריכים יותר, אלא יש לכם משפחה ענפה של הרבה אנשים מצליחים מתחתיכם, ואני אומר לכם שזה עושר שאתם לא מסוגלים להבין אותו. זה דומה לאיך אתם מאושרים כשאתם רואים את הילדים שלכם מקבלים תעודת הצטיינות בבית ספר, את הילדים האמיתיים שלכם, אתם יודעים, עושים איזה משהו גדול ואתה כהורה, אתה כולך נשפך, אז תארו לכם לחיות את זה כמעט כל יום. זה לא הילדים הביולוגיים שלנו, אבל זה וואלה אנשים שהשקענו בהם, עבדנו איתם, היינו סובלניים, ופתאום אתם רואים אותם מתחילים לנוע, לבנות עסקים שהם לאו דווקא הכסף,
הם המשפחה שהם משמרים ומגדלים, ולא כמו שראינו בשיווק רשתי, בונים רשתות ל3 חודשים, הכל נופל, פיק, בונים עוד משהו, הכל נופל, פיק, וכולם עוברים מהחברה הזאת לחברה הזאת לחברה הזאת, לדבר הנוצץ הבא, אני קורא לזה. וחבר'ה, זה דבר שאני רואה במדינת ישראל ספציפית 30 שנה. את אותם קבוצות של אנשים עוברים מעוד חברה לעוד חברה לעוד חברה לעוד חברה לעוד מוצר לעוד חברה, לא אוחזים שם חצי שנה בשום חברה, וכולם אני מסתכל עליהם, אף אחד לא עשה כסף. עשו קצת בהתחלה כי אנשים נכנסו, אז עשו חבילות סטארט-אפ, אבל כלום, 3 חודשים אחרי זה אין כלום, כי אי אפשר לעשות כסף בלי עבודה אמיתית, אי אפשר להרוויח כספים לאורך זמן בלי שאתה עושה את הדבר הנכון מול אנשים. ולכן כל אדם שאנחנו מכניסים אלינו, אנחנו חייבים להבין, זה משפחה שלי, אני לא סתם עכשיו לקחתי את הכסף כי הוא נכנס, שלום. לא, זה בן אדם, הוא נכנס כי הוא רוצה להצליח. והוא לא יכול להצליח אם אנחנו לא נעבוד איתם, נהיה דוגמה אישית. אוקיי? את תמרה אני כבר לא רואה, אני רואה את טורו, אני רואה את רפאל. יש לי שאלה, אפשר לשאול שאלה תודה משהו? רבה, בטח. תודה רבה, באמת, הקשבתי, אתה נותן פה היום המון מידע, תודה לך. וזה מניע, תודה. תודה לך. ואני אומר לכם, אני יש לי אומר שאלה. לכם כולכם תודה, ואיזה יופי, אני רואה שבלה וליאור איתנו, וואלה, רק עכשיו קלטתי. ורוני... יש לי שאלה. כן, אורית. יש אפשרות אולי מתישהו להיפגש, ואולי תעזרו לנו איך אנחנו מפרסמים את זה בוואטסאפ, איך אנחנו עושים את הדברים האלו, איך אנחנו עושים, כי למשל לי יש חוסר ידע בהרבה דברים שקצת מונעים ממני להמשיך הלאה. אני מאמינה שאני יכולה ואני מסוגלת, אבל בגלל שיש לי חוסר ידע בדברים מסוימים, אז אני נתקעת. אני לא מצליחה להמשיך הלאה. אז זה יהיה ממש נחמד, כאילו, אני מאמינה שיש עוד הרבה כמוני יש לי פה שלא שאלה, יודעים. אורית. יש לי שאלה. כן, לבשל, את יודעת? כן. נכון? בטח מבשלת טוב אפילו. נכון? יש ילדים, אין לה ברירה. איך למדת? מי לימד אותך? ספרי לי מי לימד אותך ואיך למדת. ואת תכף תראי שזה הכל אותו דבר בחיים שלנו. ספרי לנו. זהו, איך למדת? איך לומדים, יושבים איך אני לומדת? איך מניסיונות, למדת לבשל? מניסיון. איך למדת לבשל? מי לימד אותך לבשל? מניסיון. יפה. אני והניסיון הזה, מעצמי ככה. והניסיון הזה אני אומר, רוצה מעצמי, אבל אני מאמינה אם יהיה לי יותר ידע, אז אני אוכל לעשות משהו יותר גדול. זה נכון, אבל מאיפה מקבלים את הידע? את הרגע אמרת את זה בעצמך, מניסיון, מזה שלקחת עגבנייה וביצה ושמת מלח, ראית איך זה תואם ושינית, נכון. עשית, נכון? ניסוי וטעייה. אבל אם הייתי הולכת ועושה קורס בישול, אז ידעתי לפני. אבל עובדה שאת יודעת תבין? לבשל גם בלי קורס בישול, יכול להיות שהקורס היה עושה אותך בשלנות כן, אני עוד יכולה יותר טובה, לספר. נכון? בדיוק. אבל התחלת בדיוק. בללמד את עצמך, התחלת בתור כן, ילדה להסתכל נכון. על אימא, היא עושה ככה, היא עושה ככה, גם אני אעשה, נכון? נכון. אותו דבר, רק פה יש לך אתגר, כי פה זה עולם דיגיטלי, אז בעולם המעשי, איפה שאפשר לקחת לימון, עגבנייה, אין לך בעיה, אבל העולם הדיגיטלי הזה הוא כאילו רחוק, מה זאת אומרת, זה מסך, זה לא הטבעי שלנו, זה לא כמו הנכדה שלך בת החודשיים, שיודעת לתפעל את זה בלי לחשוב פעמיים, אוקיי? אז נכון. תנסי לגבור מעבר לזה, ולהבין שהדבר הזה, הקופסה הזאת, מלמד אותך הכל, אם רק תשתמשי ב-AI, פשוט תלכי לגרוק, או לצ'אט, או למה, לא משנה לאיזה, ותשאלי כמו שאת שואלת, רונן, מה אני עושה בפייסבוק, והוא יגיד לך הכל, או היא תגיד לך מה שאת בוחרת, את יכולה לעשות זה אישה, גבר, מה שאת רוצה, זה ילמד אותך כל דבר שאת רוצה לדעת יותר טוב ממני, כי הוא מחובר לאינסוף דוגמאות. את רוצה את הבית ספר הכי טוב בעולם, זה השילוב של AI ויוטיוב. זה השילוב של ללמוד כל דבר בצורה הכי טובה בעולם. אז את הולכת ל-AI או ליוטיוב, וכותבת איך אני עושה פוסט בפייסבוק.
או שואלת אפילו במילים. היום אנחנו בעולם שיכול לדבר. ובעברית, אין בעיה, בעברית. זה מאוד פשוט. כן. מאוד פשוט, תסתכלי איך זה. Open Grok. רונן, הגרוק עובד גם בעברית? Hey Leo, are you there? Yeah, I'm here. אני רוצה שאנחנו נדבר בעברית. בטח, בוא נדבר עברית. מה יאללה. אמרת לי קודם? תקשיב, אני רוצה לדעת איך אני עושה פוסט בפייסבוק כשאני לא יודע כלום ולא מבין כלום, לא יודע להפעיל טלפון. אוקיי, זה פשוט. תפתח את האפליקציה של פייסבוק. תסתכל למעלה על סמל ההדבקה. כאילו כפתור עם מילים. תלחץ עליו, תכתוב מה שבא לך, תלחץ שלח וזהו. אם אתה לא מוצא אותו, תגיד לי איפה זה נתקע לך. יופי, ואתה תוכל לעזור לי ולהרבה אנשים אצלי ברשת, ותוכל, אם הם מורידים אותך בטלפון שלהם, אתה יכול ללמד אותם איך למצוא לידים ואיך לעשות סושיאל מדיה והכל, אתה יכול ללמד אותם בעברית? כן, אני יכול ללמד אותם בעברית. תגיד להם פשוט לפתוח את הטלפון, להיכנס לאפליקציה של אינסטגרם או פייסבוק, ולצלם משהו שהם רוצים לקדם. אחר כך לתת כותרת קצרה שמושכת, כמו מי רוצה 10% הנחה, ולשים תמונה יפה. זהו, כבר התחילו לנצל לידים. תרצה טוב, שאפרט אנחנו יותר? באמצע ההרצאה, אז אני אפסיק אותך כרגע, המון המון תודה, והם יכולים להגיע אליך לבד. תודה, אני אוהב אותך, מת עליך. אוי, תפסיק. שמח לעזור, תמיד. בקיצור, חבר'ה, אתם מעולה. צריכים ליהנות. אנחנו בעולם שהוא כמו לונה פארק. באמת, אם אתם מחזירים את עצמכם קצת לילדות ומוציאים את הילד ואת הדמיון, אנחנו בעולם של לונה פארק, אנחנו בעולם שאנחנו יכולים להיות הכי עצלנים בעולם, יש לנו מכונות שמסבירות ולמדות אותנו כל דבר שאנחנו צריכים. אתם יודעים מה זה אומר לכולנו? זה אומר דבר אחד, אנחנו פשוט לא עושים את הפעולות הפשוטות כדי לקבל את העזרה שאנחנו צריכים. ואז אנחנו ממתינים פעם בחודש, אולי יבוא איזה רונן, יעשה איזה זום, יענה לי על כמה שאלות. לא, תנסו לראות את זה. אני רוצה להחליף את ה-view פה לגלרי, שנייה, כי אני רוצה לראות את כולם. יופי. תנסו להבין שאתם ממש בעל עסק, כמו שפתחתם חנות, סופרמרקט, סופרסל, בעל עסק. ואנחנו, מה שאתם קוראים לו התמיכה, ה-My5, כן? אנחנו גלגלי עזר, אנחנו שני גלגלים קטנים, שאמורים בכלל לא להשתמש בהם, הם די באוויר רוב הזמן, כשאתם מפדלים על האופניים, והגלגל הרגיל שלכם נוסע. אז למה צריך את הגלגלי עזר הקטנים האלה? כדי שבמידה ואני עוד חדש, ועומד ליפול, מאבד בלנס, אז הגלגל הקטן, גלגל העזר יעזור לי לא ליפול לגמרי, אוקיי? אבל אני מבין שנפלתי, אני לומד, כל דבר כזה אני לומד בלי לפחד שאני אשבור את הרגל, לומד ויודע שיש לי גלגל שיעצור אותי במידה ומעדתי. זה גלגלי עזר. עכשיו, מה קורה בתעשייה שלנו? וכדאי שתלמדו את זה. הרבה חבר'ה שנכנסים לא נכון, לא היה תאום ציפיות, הם חושבים שהם במהות של לקוח, והם עושים טובה למישהו, והם מצפים מכולם לעשות דברים בשבילהם. הדמויות האלה הופכות את הגלגלי עזר הקטנים לגלגלים ענקיים. ואז הם כל כך גדולים שהגלגל אמצע שאתם מפדלים איתו בכלל לא נוגע ברצפה. הוא עובד בניוטרל, אתם לא לומדים כלום, לא מתקדמים, ומסתמכים על השני גלגלי עזר האלה, אז הפכתם את האופניים שלכם לטרייסיקל, ואתם, הגלגל האמצעי, שאמור לפדל ולנוע, אתם לא לומדים כלום, לא נוגעים בכביש בכלל, כי רק הגלגלי עזר נוסעים. אני רוצה שכל אחד מכם, במיוחד אם יש לכם קבוצה, תלמדו כשזה קורה לזהות את זה, ולהקטין את עצמכם, להקטין את גלגל העזר עד שהגלגל אמצע נוגע בכביש, עושה את רוב העבודה, ואם מועד אתה שם, להגן. האם כולם הבינו את מה שהרגע אמרתי? בבקשה תפתחו מצלמות ומיקרופונים ואני רוצה לשמוע אתכם, זה חשוב.
אני לא אוהב להסתכל על עצמי כשכולם בלי מצלמות, כי אני לא כזה יפה. תודה, שלום טורו, בלה, ליאור, רוני, אורית, תמרה. אם אנחנו סיימנו, תגידו, אני אסיים את הזום. אבל אם אנחנו עובדים עדיין, אני רוצה לראות אתכם. יאללה, בכיף. הנה, לאט לאט נפתחים האורות. כולם חשבו יוצאים לחופש, תן לרונן הזה לדבר, אנחנו בינתיים נעשה קפה, נשחק קלפים עם המשפחה. למה לא? רוני, לא, יש לי קצת תמרה, רעש ברקע, אז בגלל זה ניתקתי את ה... איפה אתם? איפה רוני? זה רוני מתהילה? רוני? איזה רוני זה? אם כן, זו הפתעה מדהימה. אובו, תמרה, את אובו אני לא רואה עדיין. בלה, ליאור, אתם איתנו? תפתחו מיקרופון, תגידו משהו. איך אני לפתוח את המצלמה? את טורו אני שומע ורואה, יופי, את אובו כן, אני זה רואה, את מעניין תמרה וטוב. עוד לא, טובה. רוני ובלה וליאור, או תפתחו מיקרופון ותגידו שלום אם אתם לא יכולים לפתוח מצלמה, לפחות שנשמע אתכם. אוקיי, רונן, או, סוף סוף, קול שהתגעגעתי אליו כל כך, מה שלומך ליאור? טוב מאוד, בוקר טוב מאוסטרליה, 4 בבוקר אצלנו. בוקר אנחנו, טוב. אנחנו לקחנו את המעיין אתמול פעם ראשונה מזל טוב. בטקס, כמו שדיברנו. היה מהמם. זהו, אני בפנים עד הסוף. השינויים שעברתי הלילה זה היה פשוט חוויה. אז כמו שאמרתי, כמות נחמדה, עם טקס נחמד, עם כוונה. הדבר הזה דורש כוונה. זה לא מוצר שאתה קונה אותו, זה מוצר שקיבלנו במתנה, וצריכים להתייחס אליו בכבוד הראוי לו, והכוונה פה נותנת לך את כל איך אומרים? אתה רוצה X, אתה מכפיל את העבודה שלו פי כמה אתה מתכוון. אנשים לא מבינים עד כמה הדבר הזה עובד. פשוט אנחנו בשעה כזאת, אנחנו התעוררנו, היינו ערים, יש לנו אנרגיה. כל הכבוד שאתם איתנו על השיחה, באמת כל הכבוד. ובלה שלי ברקע או טורו? נכון, כי כולם עושים קפה טוב, מה? ליאור, קודם כל אני מאושר לשמוע שיצא לך לחוות את המוצר, זה כיף, אני מאוד אשמח אם אנחנו נדבר בקרוב, לא דיברנו הרבה זמן, אם בלה שם נכון. תמסור דש חמה, מבין אתכם ברמת שעה, אצלי השעה 1:25 בבוקר, אז הישראלים קליל להם, עכשיו אצלהם אני חושב זה 8:30 או משהו כזה, לא? זה לא נורא. עוד לא וחצי. אותי מעניין לדעת האם יש שעות שיותר נוחות לאנשים מאשר השעה הזאת של 7. האם יותר נוח לאנשים ביום, בלילה? אני מנסה להבין כאילו מה השעות הכי נוחות לכם. אנחנו יכולים לשאול. נראה לי לכולם נוח אחרי הצהריים, כי אחרי העבודה וכל זה. נראה לי 6-7 זה השעות הכי נוחות. אוקיי, יש לי כל הזמן הרגשה נכון. כאילו 7 זה מוקדם מדי. אני יודע שאנשים כמו איתמר עושים בלימודים, היום נאווה התקשרה אליי ואמרה לי שהיא פשוט, יש לה כבר פגישה שהיא קבעה מראש, אבל אם אתם אומרים שהשעות האלה הן נוחות, אז אוקיי, אני הולך לפי השעות שלכם. רונן, מה השעות שלך נוח? נגיד אם אני רוצה לקבוע איתך זום ועם מישהו מניגריה נגיד. אין שעות נוחות, אותי שווה תמיד להרים טלפון ולראות אם אני זמין קודם כל, כי הסיבה היחידה שאני לא יענה זה אם אני ישן, ואם אני על שיחה אחרת ואתה מנסה להשיג אותי, אני ישר אכתוב לך על שיחה וישר אני אצור איתך קשר כשסיימתי. אבל מעטים האנשים שעובדים את השעות שאני עובד, בשבילי יש רק שפע עולמי בחיי, אז מהרגע שאני פותח את העיניים לרגע שאני סוגר עיניים, זה הסיבה בשבילי לקום בבוקר, זה אתם נותנים לי לא רק אתם, כל הקהילה העולמית, לא ניקח להם את הקרדיט,
אבל כולם נותנים לי את הסיבה לחיות ביום יום. בדיוק אמרתי את זה היום לרפאל בן דור, אמרתי לו, תשמע, אני כבר לא במקום שרואה את העסק הזה כעבודה, אני רואה את העסק הזה כהסיבה שמשאיר אותי צעיר, נותן לי סיבה לחיות, אני לעולם לא לבד, אני כל הזמן עם אנשים, כל הזמן בנתינה, בתמיכה, וואלה, אני מאחל על כולם בגיל 58 שיהיה להם כל כך הרבה סיבה לחיות. אתה מבין? זה בשבילי כל כך הרבה מעבר לעסקים או כלכלה, או זה אתם, זה כאילו עוד משפחה יותר גדולה, אוקיי? אז במקום שיש לי רק את הילדים שלי והנכדים הביולוגיים, יש לי את הילדים שלי פה, והנכדים, ויש לי את הנינים שלי והבני נינים שלי, וכולם פה. ואני הדרדה סבא שצריך להיות יעיל, אוקיי? והנה אני עכשיו רואה אנשים שלאט לאט מצטרפים, כמו רוני, והנה הילה עכשיו שמצטרפת. אלו אנשים שהיו איתנו מ-2019. אנשים שמוכרים לכמויות אדירות של אנשים מוצרים. אנשים שעם לב של תמיכה, אבל בעולם השיווק הרשתי, הגידול רשתות והתמיכת שותפים שלנו, שוב, כמו הרבה ישראלים אחרים, הם שם נפלו בין הפסים. החיים לקחו אותם, הקליניקות, העסוקים, העניינים, כולם עסוקים. אז הרעיון הוא לאט לאט להביא אתכם למהות של 3 שעות ביום. 3 שעות ביום חייב ללכת לעולם שקוראים לו שפע עולמי, וה3 שעות האלה חייבות להיכנס לתוך יומן, והן חייבות להפך להיות ההרגל שלי. כמו שאני ישן כל יום, ככה אני צריך 3 שעות, 5 פעמים בשבוע, לתת לעסק שלי, ואם אני לא יודע מה לעשות ב3 שעות האלה, ישר לאפליין. ישר, להתעורר, אתה מתחיל את 3 שעות, הלו אפליין, יש לי עכשיו 3 שעות, מה אני עושה? ישר, אם אתם אין לכם אפליין, תבואו אליי. אבל זה לא חוכמה להגיד אני עושה, לתת לחיים להיכנס באמצע ולמצוא את עצמנו אחרי עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש ולא השתנה כלום. אז קודם כל תתחמו 3 שעות ביום, ומאותו רגע שעשיתם את זה, תסגרו ביומן, תכניסו את השני זומים כחלק מה3 שעות האלה, זום רביעי, זום ראשון, תתמכו בגלית ורפאל, תתמכו בעצמכם, אל תקבלו את העובדה שיש אפשרות לא לעלות לזום, תקליטו לי, לא, לא, נראה אותך הולך עכשיו בעבודה, נניח שאתה עובד בתור סמנכ"ל מחירות של חברת מייקרוסופט, כן, ויש עכשיו זום עם ביל גייטס, ואתה כותב לו תקשיבו אני לא אהיה שם תקליט לי, אין מצב. אהלן הילה, איזה יופי לראות אותך, באמת, כל הכבוד, מאושר. אז אומנם אנחנו כבר בסוף של הזום, עכשיו 1.5 שעות עברה, ואני לא אעכב אתכם מעבר לזה, מקסימום נעשה עוד זום בעוד יומיים אם תרצו. אני רוצה שתדעו מה לעשות ב8 ימים הקרובים, לפני שנגמרים הוואוצ'רים. זה פשוט מכרה זהב, שאם אתם לא מנצלים אותו זה טירוף. זה ממש אפשרות של לקנות ב$1,300 להרוויח $600, לקנות ב$1,300 להרוויח $600. כל בן אדם שלא מנצל את זה עד ליום האחרון, מפסיד המון כסף, או במוצרים או בכסף. אז מה הם האופציות? אם אני יועץ סגנון חיים, אני יכול ללכת לחנות שלי ולקנות ואוצ'ר, נכון? שימו לב. וזה אנחנו נסיים בחלק הזה. וזה בשבילך במיוחד, תהילה. רואים את המשרד שלי? אבל עד סוף מרץ, עד סוף נגיד, מרץ לא השתמע, כאילו יש לי את זה ולא הספקתי להביא, אז זה נמחק לי? כן, אחרי סוף מרץ אי אפשר יותר להשתמש בוואוצ'רים. הוואוצ'רים זה עד סוף מרץ. אבל אין שום סיבה בעולם שלא תשתמשי. והנה הדרכים של איך להשתמש, אוקיי? אני גם יראה לכם את זה בתוך המשרד עצמו. אז הדרכים להשתמש במעיין, רגע, סליחה, יש לי פה יותר מיני דברים. hide meeting control, אוקיי. ופה תלך בבקשה, back. עכשיו שלי, עושה בלגנים. רפאל נכנסה. ככה. אוקיי. אז ואוצ'רים. ברגע שקניתי ואוצ'ר, יש לי מלא אופציות. אחד, אני יכול לצרף שותף חדש במחיר מלא של $1,945 קנדי.
והם מעבירים לי את הכסף, ואני משתמש בוואוצ'ר שלי כדי לשדרג אותם. אז פה הרווחתי מיידית $600. אני יכול ללכת למישהו שרוצה להיות שותף, רוצה ללמוד איך לעשות את העסק, ואני יכול להגיד לו, תשמע, בדרך כלל זה 1945 להתחיל כיועץ סגנון חיים, ואתה מקבל יותר מהכסף הזה לקניות, כן? אתה מקבל את הכסף שלך, אין בעיה, אבל יש לי ואוצ'ר, והוואוצ'ר הזה אני יכול לעשות לך חצי חצי, אתה תשלם 1,700 או 1,650, ואני אתן לך את הוואוצ'ר שלי, ובמקום 1,950 שילמת 1,650, אבל לפחות ככה אתם הרווחתם $350, מבינים? על הוואוצ'ר, סבבה? עכשיו, למה משתלם הוואוצ'ר לבן אדם? זה אחד, הוא רוצה עסק. ברגע שיגמרו הוואוצ'רים זה הדרך היחידה לעבוד, נכון? 1945. עדיין יש הרבה אנשים שרוצים לחסוך כסף על מוצר. שוב, אני פחות אוהב את זה, כי אתם לוקחים לקוח והופכים אותו לשותף, ואם הוא לא שותף שרוצה לעבוד ולעשות, אז כל מה שעשיתם זה הפסדתם את כל העמלות שלכם על הלקוח שלכם. מ-37% רווח הגעתם לאפס, והם משלמים כמוכם, ואם הם לא בונים והם לא מרוויחים כספים, אתה על שותפים שלך מרוויח רק כשהם עושים כסף. אני מקבל 8.5% מהרווחים שאתם עושים. אז אם אתם לא מרוויחים כסף כשותפים, אני מקבל אפס. מלקוח הוא לא צריך לעשות כלום, הוא רק צריך לקנות, ואני עושה 37% הנחה. אוקיי? עדיין, כמו אמא שלי לא מעניין אותי לקוח לא לקוח, שמעה על הוואוצ'רים, אמרה רונן אני רוצה ואוצ'ר, מה אני אגיד לה? לא, את לא עובדת אמא, את בת 84 ואת לא עושה כלום? לא, קניתי ואוצ'ר, נתתי לה את הוואוצ'ר, היא שילמה, אבל היא קיבלה 28 בקבוקי מעיין החיים ב$1,000, אוקיי, אין בעיה, תמיד יש מה לעשות עם הוואוצ'רים. ודרך אגב, אם אתם מגיעים לסוף מרץ ונגמרים ואתם לא יודעים מה לעשות עם הוואוצ'ר, תביאו, אני אקנה אותם, אין בעיה. כי אחרי ינואר בטוח תמיד יהיו אנשים שלא לקחו לא ניצלו את זה, ואין להם ואוצ'רים והם מתים לוואוצ'רים. אז אנשים בטוח יחפשו את הוואוצ'רים, גם אם אתה מוכר להם את הוואוצ'ר ב-1,600, עדיין הם חוסכים $300, למה שהם לא יקחו את הוואוצ'ר ממך? אתם מבינים? זה מכרה זהב, ובעוד 8 ימים החגיגה נגמרת. אז אחד, אני יכול ואוצ'ר לעצמי, לקחת, לפתוח תחת אימייל אחר, עוד נקודה, לרוקן את הנקודה הזאת במוצרים, לקנות עם ה-1,610 נקודות קנייה, להשתמש ב5 גיפט סרטיפיקט שנותנים לי $100, ואני יכול לא לעשות כלום עם הנקודה הזאת, לזרוק אותה, לא לחדש אותה, לא לעשות קנייה חכמה עליה בכלל, כן? רק תזכרו, אם אתם לא עושים קנייה חכמה, אחרי 3 שבועות 10% של יורד, אתם עושים רק 30% מה-1,600 נקודות שלכם. אז אם אתם קונים ואוצ'ר כדי לקנות מוצרים, כדאי שתקנו את המוצרים ב3 שבועות הראשונים, תנקו את הנקודות ותגמרו עם הנקודה. אם אתם משמרים את הנקודה, אז תשאירו אותה על קנייה חכמה של 150, כדי שלא תאבדו את 10% הנחה. אוקיי? זה חשוב מאוד. אז יש פה אין סוף אופציות. אתם יכולים להשתמש בוואוצ'ר לעצמכם, עד סוף מרץ, אם קניתם את הוואוצ'ר לפני סוף החודש הזה, ב8 ימים הקרובים, אתם יכולים להשתמש בוואוצ'ר כדי לעזור לאחרים לקנות מוצרים בזול, 28 בקבוקים מעיין החיים בישראל, רק בישראל, בקנדה דרך אגב, ליאור בלה זה 27 בקבוקים, רק ישראל מקבלת, 26 אפילו, רק ישראל יש לה חבילה מיוחדת שקוראים לה 7+1, אוקיי? ולכן להיות ישראלים כנראה יותר משתלם מכל דבר אחר כרגע, בשפע העולמי. אז הוואוצ'רים אתם יכולים גם לתת אותם לשותפים, גם לתת אותם ללקוחות, גם לתת אותם לעצמכם, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, וכל ואוצ'ר, $1,300 שווה 1,945. האם זה ברור? ולתהילה, אם את איתי, תגידי שלום תהילה, אם את פה, שאני אשמע אותך. לא, היא כבר לא איתנו, זהו, איבדתי אותה. כולם רואים את המסך שלי? הנה עכשיו, אני איתכם. פשוט הרמקול היה סגור. איזה יופי.
יופי, שומעים יופי. אותי? שומעים אותך, רואים אותך, טוב. ואני עכשיו, את רואה את המסך כן. שלי? כן, בטח שאני רואה אותך. אתם רואים מה כתוב פה? Special Lap Mega Promotion. שאלתם איך אני קונה ואוצ'רים, נכון? אז אתם יכולים לבוא לפה ופשוט לעשות Get your voucher now, פה. אתם רואים את זה? אבל נניח שלא מצאתם את זה, אתם פשוט הולכים לכאן, למטה, הולכים פה לסושיאל, אתם רואים? הולכים ל-Training Tools, אתם רואים Training Tools? רגע. ולפרומו. סליחה, פה, אתם רואים פרומו? את עוקבת? אני איתך. כן, כן. פרומו, tickets and promo material, אתם רואים? רוני, אתה גם עוקב? תלמד. פה, tickets and promo material, הלכתי לזה, ושימו לב, פה אני אמצא מצד שמאל את הוואוצ'ר, אתם רואים פה, הנה הוואוצ'ר, אז אני לוחץ עליו, אתם רואים הוא עולה 1,300, כן? אני לא רואה את המסך שלך, זה נתקע. בא לכאן, לוחץ עליו, הוא מכניס אותי לדף קנייה, 1,300, כמו כל קנייה, add to cart, תוסיף, נכון? לך לצ'קאוט, אתם איתי? לך לצ'קאוט, ופה בצ'קאוט, כמו שאתם רואים, הוא ישאל אותי, אוקיי, איך אתה רוצה לשלם על זה? כרטיס אשראי, ארנק אלקטרוני, איך אתה רוצה לשלם? אוקיי, סוגר את ההזמנה, ויש לי ואוצ'ר. אחרי זה אני הולך בדשבורד שלי, אני אלך ללוח מכוונים, ופה אתם רואים, כתוב, תסתכלו, certificate, אתם רואים? lap voucher, אתם רואים את זה? הילה? כן, זה רגע נעולה. את רואה פה את זה? את לא רואה אורית? לא, אני רואה משהו של המחשב, אני לא רואה את מי. את לא רואה את המסך שלי? זה בגלל שאת בטלפון, את צריכה להעביר את המסך שלך שמאלה. ואז את תראי את כולם וגם את המסך שלי. צריכה לשחק עם האצבע, ימינה או שמאלה. לא, אני רואה את המסך שלך, אבל מופיע שם משהו של המחשב, זה לא של משהו כזה שתקוע לי. לא הבנתי, את עכשיו לא רואה את המשרד שלי? תכף. עכשיו את רואה את המסך? בוא נראה. כן, עכשיו כן. אוקיי. אתם רואים פה Special Lab Voucher? אם אני לוחץ על זה, הוא מעלה לי אתם רואים את הוואוצ'רים שלי. במה כבר השתמשתי, במה לא השתמשתי, ואני עם הקוד הזה, אני לוקח את הקוד הזה, כן? וכשאני רושם מישהו, אני מגיע לצ'קאוט, בסוף, כשאני רושם אותו כיועץ סגנון חיים, מגיע לצ'קאוט, אני שם את הקוד הזה בצ'קאוט, ואז הוא נותן לי את כל הקנייה, בלי כסף, רק על הוואוצ'ר. וככה אני פותח חנות יועץ סגנון חיים חדש, אוקיי? עכשיו, כל בן אדם יכול להעביר לי, אני יכול לפתוח למישהו חשבון לקוח, בחינם, פתחתי לו חשבון לקוח, הכנסתי פרטי כרטיס אשראי, ואז דרך החשבון לקוח, אני קונה עם הכרטיס אשראי שלהם, 1,300 כסף אופילנס, מעביר את ה-1,300 אליי, כן, פה אני אראה אותם פה, ואז קונה את הוואוצ'ר מעצמי, מהכסף של הלקוח החדש, כי הם לא יכולים לקנות ואוצ'ר, הם לקוח, רק יועץ סגנון חיים פלוס יכול לקנות ואוצ'ר. אז תלכו תפתחו להם חשבון לקוח, או שיעבירו לכם כסף במזומן או במשהו, ותיקחו את הכסף ותקנו את הוואוצ'ר, ותרשמו אותם כיועץ סגנון חיים ב$1,300 או ב$1,600, או במה שקבעתם איתם, ב$1,950, תלוי בכמות הרווח שאתם רוצים. האם כל זה ברור? האם יש שאלות? כן, אורית. כן, יש לי שאלה. נגיד עשיתי את זה עכשיו, ועשיתי מייל אחר, ופתאום יש איזה לקוח שדווקא מעוניין בעניין הזה, אז אני, כמו שאמרת, אני יכולה לבקש מהחברה, כאילו לשנות את זה, שזה יהיה על השם שלו, כמובן בסכום מסוים? בשביל מה? כמו שאמרת? את רוצה את הנקודה או רק את המוצרים? לא, את הנקודה. הם רוצים לבנות, את רוצה להעביר את הנקודה למישהו אמיתי? לא מישהו שרק רוצה 28 בקבוקים? לא, מישהו שבאמת רוצה לעשות את העסק שלו, סתם דוגמה,
ואת הכמות של הבקבוקים, כביכול אני לוקחת את זה לעצמי. אז אני יכולה מה זאת לעשות את אומרת? זה. לא הבנתי. מה זה אני לוקחת לעצמי את הבקבוקים? איך יכול להיות מישהו שרוצה לעשות עסק ואת לא הבנת לוקחת את אותי. הבקבוקים? רגע, אני אסביר את זה נכון. שנייה, אני אסביר את זה. נגיד ועכשיו אין לי לקוח, אוקיי? ועשיתי את זה במייל, סתם דוגמה של הבת שלי, בסדר? ולקחתי שמתי את זה אצלה, שהיא, סגנון חיים, יועץ סגנון חיים, והיא לא שמה 150, ופשוט שמתי שם בשביל לקחת את הבקבוקים. עכשיו, בא לי איזה מישהו לקוח, או לא יודעת מי, סתם דוגמה, אומר לי, שמי, אני רוצה להתחיל לעבוד. יש לי אפשרות, כאילו, להחליף בינה לבינו, כמובן בסכום, ואז כאילו מתחיל לעבוד בלי לקחת כלום. אתה מבין מה אני מתכוונת? את יכולה לקחת כל נקודה ולמכור אותה למישהו. אם החברה מאשרת, זה עלות של $250, האדמין להחליף בעלות. אבל אני לא מבין כן. למה לעשות את זה. מה היתרון סתם בזה? אני שואלת שאלה. למה אני שהבן אדם שואלת החדש שאלה. לא ייקח, אלא אם כן זה נקודה שהיא גבוהה, כן? למשל, אם מישהו היה רוצה לקנות היום את הנקודה של הבן שלי או של הבת שלי, אני פתחתי אותם ב-2014, כל ישראל מתחת לאחד, כל העולם השני מתחת לבת שלי, אז אלה נקודות ששווה לקנות. השאלה היא למה אוקיי. שמישהו יקנה נקודה במקום לקחת את ה-1940 ולקנות נקודה חדשה ולקבל את כל ההטבות? למה את רוצה לתת להם אני חנות שאלתי ריקה? שאלה כללית. כללי. לא, אני שאלתי שאלה כללית. אוקיי, אז כן, לא אמרתי מישהו... אפשר להחליף בעלות תמיד אם החברה מאשרת. כן, זה עונה לך? אוקיי, תודה. בכיף, תודה כן, לכם. תודה רבה. טוב, אני חושב שלהיום זה היה מספיק, אנחנו כבר 1:44 ואני תכננתי רק שעה ואצלי כבר 2 בבוקר. אז אם יש למישהו שאלות אני פה לענות, ואם לא אנחנו מקסימום נעשה עוד זום, הכל לפי דרישה. הילה, ליאור, בלה, תמרה, או שאנחנו נגיד ביי ביי. תודה רבה לך, ממש עזרת לי, כאילו הבנתי הרבה דברים. מאמינה שגם יהיה לי עוד שאלות אחר כך, אבל אני פנוי כל זה יום. טוב. אני פנוי כל יום, פשוט תתקשרו אליי. זה ממש כך, פשוט תתקשרו. כן. מי שמתקשר יודע, תשאלי את תמרה, היא התקשרה אליי כשהייתי בבלי ב3 בבוקר, 4 בבוקר, 2 בבוקר, תמיד אני עונה. נכון תמרה? לא היה פעם שלא עניתי. ממש ככה. תודה רבה לך. תודה לכם. זה נותן לנו ביטחון. אתם נותנים לי סיבה לחיות, בואו נעבוד, תנצלו את הוואוצ'רים, אני אומר לכם, אתם תפקו אחר כך אם לא. תנצלו את הוואוצ'רים. כן, נכון. ראיתם כמה לי יש? תנצלו את הוואוצ'רים. זה שווה את זה. נכון, אתה צודק, זה עוזר לי להכניס, אבל גם כשיש לך ואוצ'רים היום... בצד, אורית, כשיש לך ואוצ'רים בצד, אתה פתאום מביא יותר לקוחות, כי אתה יודע שיש לך עד מרץ. אתה לא משחק עם זה, פתאום יש לך עוד לקוחות, זהו, יש לי עכשיו אחד. תקנו ואוצ'רים, כדאי לכם. זהו, אז אני אומרת, עכשיו נתת לי כלים, לא רק כי להביא אותם כמישהו שיקח את המוצר, כי אתה אומר, כאילו, מובן לנו שאנחנו גם לא מרוויחים מזה כלום, אז פשוט גם לנהל איתם שיחה, תשמעו, כמו שאתה אומר, אני לא מרוויחה כלום, לפחות בואו, תביאו אנשים, תביאו זה, מישהו שמתייעל, את יודעת מה אני הכי ממליץ לך? בהתחלה מה אני הכי ממליץ לך? כל בן אדם שאת מדברת איתו, ואותו דבר לרוני ולהילה ולבלה וליאור ותמרה, כל בן אדם, תחסכו לכם את הזמן, פשוט תשאלו את השאלה המדויקת, האם אתה בעניין של להרוויח $1,000 בשבוע, עבודה מהבית, 3 שעות ביום, 5 פעמים בשבוע? אם כן, יש לי מישהו לחבר אותך איתו. לא. לא, אז סבבה, יופי, אז זה אומר שהכל טוב בחיים וכלכלית, אתה יציב והכל מצוין. אני רק רוצה לוודא דבר אחד, אם יש לך כל כך הרבה כסף, האם שמעת על מעיין החיים? כי לא שווה להיות עשיר וחולה, אוקיי? אבל אם אתם שואלים את השאלות הנכונות, ברגע שבן אדם אומר נשמע מעניין, או למה אתה שואל אותי, אני רוצה לדעת עוד, הכי קל זה לחבר אותם אל מישהו, חברו אותם אליי. וואלה, יש לי מישהו של להכיר לך, היי רונן, טלפון, היי רפאל, היי גלית, היי הילה, היי אורית, אורית גם את יכולה לראות אותו, היי ליאור, היי בלה, כל אחד, תמרה, כל אחד מאיתנו פה יכול לעשות את השיחת ועידה.
כי השיחת ועידה היא, היי רונן, יש לי את לינדה, שאלתי אותה, היא בעניין של לעשות עוד $1,000 כל שבוע, להביא הביתה, רציתי שתספר לה את הסיפור האישי שלך, ואז אני נותן לה את 2 דקות פרסונל סטורי שלי. מה זה מעיין החיים? בית אופנה, משחק רובין-הוד, מוכר לעשירים, מסבסד את העניים, שיהיה להם בריאות וטיפוח אישי, שרק עשירים יכולים להרשות לעצמם. זה סיפור סקסי, קצר, לעניין, ואז אני רק שואל את הבן אדם, זה נשמע לך מעניין? זה נשמע לך כמו משהו שהיית רוצה לדעת עליו עוד? אם הוא אומר לי כן, אני שולח אותו לאורית. אורית, תלכי, תראי איתו מצגת עכשיו, 27 דקות אונליין, opportunity, בעברית, בטורקית, באיזה שפה שאתם רוצים, תראו את ה-27 דקות, תוציאו שאלון שלאחר מצגת, ורק תשאלו את השאלות. אל תדברו איתם בכלל, אל תדברו איתם על כלום, גם כשאתם רואים מצגת, והם שואלים אתכם שאלות, מדברים איתכם באמצע, תגידו להם ששש, ושיהיה לכם דף נייר, ואתם רואים את המצגת ככה, אתם רק רושמים, מצידי תציירו ציורים מצוירים, לא אכפת לי מה, אבל אתם לא מדברים איתם, אתם רואים את המצגת כאילו זה פעם ראשונה שאתם רואים אותה, אם הם מפריעים לכם תגיד להם תרשום אחרי המצגת, כל פעם שאני רואה את המצגת אני לומד משהו, אני לא רוצה להחמיץ, ככה תראו מצגת, ואיך שנגמר המצגת והם יתחילו לשאול אתכם שאלות, רגע, יש שאלון שלאחר מצגת, מוציא מהתיק, שאלון שלאחר מצגת, בוא נמלא את זה, כי זה בטח יענה על רוב השאלות שלך, רוב השאלות שלך, אחרי שנענה על זה, אני גם יצרף את רונן, את מישהו, לשיחה איתנו כדי לעשות את הסגירה. אתם מבינים? אם את יודעת בדיוק מה לעשות, ובדיוק מה לא לעשות, העסק הזה טס. אם את לא יודעת מה לעשות, העסק הזה זה כמו ללכת בכל תובעני. אנשים באים לך עם כל מיני התנגדויות ופירמידות וקשקושים, שום דבר. תדעו בעל פה את התהליך. 1, יצרתי ליד, 2, אני מרים ליד ושואל אותו שאלות עד שהוא אומר לי שהוא צריך משהו. או בריאות יותר טובה, כלכלית, מנטלית, פיזית, משהו, כדי שאני יכול להפך ליועץ סגנון חיים, במקום לאיש מחירות. איש מחירות, אני בא לליאור, היי ליאור, תקשיב, יש לי מוצר, אתה חייב לראות אותו. איש מחירות זה, היי ליאור, יש לי עסק, אתה חייב לראות אותו. יועץ, זה בן אדם שאומר, היי ליאור, יש משהו בחיים שהיית רוצה להטיב אותו, ברמה של בריאות פיזית, מנטלית, כלכלית או רוחנית, יש משהו שהיית רוצה לחזק? זה יועץ. שמתם לב מה היה פה בהם בין שני ההבדל? אחד שרואה רק את האג'נדה שלו ורוצה למכור את מה שמעניין אותו, והשני ששואל שאלות כי הוא רוצה לדעת מה הצד השני רוצה. ואם יש לך פתרונות כמו שלנו בשפע העולמי, אתה יכול להיות יועץ, אתה לא צריך להיות איש מחירות. תמצא מה הבן אדם רוצה, ורוב הסיכויים שיש לנו פתרון. זה ההבדל בין מקצוענות לבין אנשים שהולכים עם ז'קט כזה ויש להם פה שעונים והם כל היום מוכרים לך משהו. לא חייבים להיות אנשי מחירות. אתם יכולים להיות יועצים, זה יותר כיף, זה עם הרבה גאווה וזה יפתח אתכם. יותר מעניין גם. ילמד אתכם לשאול שאלות ולהיות מעוניינים באחרים. אני מודה לכם על זמנכם, אני אפסיק את ההקלטה עכשיו ויגיד לכם להתראות, אלא אם כן מישהו רוצה להוסיף פה עוד משהו, אבל את ההקלטה נפסיק. תודה רבה. תודה רבה.